חמודי, בחייאת דינק. חושב אין לי מה לעשות בחיים. רק צלם אותך. ציצי, גם אני הייתי מצלם אותך. לא, המבצע התשובה לא מספיק סקסי? מבצע התשובה לא מספיק סקסי אליי? לא. יש לך RBM? יקיר ברח לי בכלל מהתמונה. היום, אתמול, היום? כן, ראיתי, לא עברתי על הכל, אבל ראיתי ככה. עם גל? עם גל יפת הזה? כן, לא. וואו. ומומי, אל תדאג, תסתדר לך. היה טירוף. הראיתי גם סרטונים יפים. היה טירוף בעכו יום שישי. מדהים. נופל לי הימים. איפה הייתי? פה בנהריה הייתי, במפעלים עם אשר. בחלק. הייתה דרומית מערבית. לא היה לי כוח לנסוע, כי המחורה כבר, רק מאחד, הרוח לא הפסיקה, אמרתי יאללה בוא נצא. במפעלים. נסדר פה את הסקוץ' הזה, נפתח את כל יש לך את אשר התופר, לא? אני מעדיף לשלם כמו הסיפור הזה. עולה ביוקר עם הקיץ לא עובד. חמודי הזה אומר לי, אבל אני לא יודע לחדד. אמרתי לו, פה אתה תלמד. לא יהיה לך ברירה. הנה. לא יהיה לך ברירה. כן. מה?